היי, מה קורה חברים? זה הסרטון הראשון שלי, אני מקווה שתהנו. אני בטח איתה יפוצץ אותי. אני אפוצץ אותך? אתה עוד לא יכול. ביי, אני נדחף, זוז. לכולכם יש אותו מכונית. איזה נדחף? כולם העתיקו ממני. מה לא זה? נכון, לי אין אותו מכונית. שקר, ליאם קנה את המכונית הזאת. לא, איתי למה? מקום שני, לכו פה, לכו. בר, אתה רוצה שאני אעבור? מי רוצה שאני אעבור למה אותך? בגללך אני... בסדר, אף אחד לא יעבור את זה. וואו. איתה, ליאם שם. ליאם. וואי. ליאם, די. עוד שנייה אני בא. קלה. איזה וולרייד מוזר. למה איתי, למה? שוב פעם הוא פוצץ אותי. ליאם, עברת את זה? זה קל. לא, זה מוזר כזה, לא הבנתי מה עושים. סיימת אותו? לא, זה רק ההתחלה קשה. ההתחלה. לא, ההתחלה ממש קשה. קלה. לא, קלה, ההתחלה ממש קלה. החלק הירוק כזה מעצבן. סיימתי. איך נפלתי? אני לא מאמין. סיימתי. גם אני סיימתי. איתה איתה בפרסט פרסון? לא, כן, זה עשיתי בפרסט. אני חייב לעשות פרסט פרסון. אחרי שאתה עולה לדבר הירוק הזה, בר! מה בר לא מבין? אוי. הייתי חייב. אוקיי, תדע שבר הולך להתפוצץ הרבה. איפה פדידה? הלכנו. ליאם, הלוואי ולא תעבור את זה. מה? כי אני לא רוצה שתמות מהמיינים שלי. אני לא יודע אם לקחת את זה טוב או רע. הלו. לא. אתם כבר בלאפ שני? אני בלאפ שני וגם בר בלאפ שני. לא, אני לא הספקתי, הלכתי רגע. וואלה, זה קל או קשה? תלוי למי. אני לא מצליח אותו. לא יודע למה. ריחת עליי. מה אני? עכשיו אני. בכיף שלכם תהרגו את בר, כי אני רוצה להיות מקום אתה ראשון. הרגת אותי. תתקעו אמין על הוולו, תהיה פה כולה. אני לא יודע מה לעשות אחרי שאני עובר את הירוק, אני לא מצליח לעשות את זה. אני לא מצליח לעלות את הרמפה, עזוב אותי. בר, עברת את זה? לא, אני לא מצליח, וואי, אני לא מצליח אחרי שאני מגיע לזה השני. לא, עכשיו אני לא מצליח את זה, לא. אוי, זה קל בטירוף, מה אתם מציינים? הנה, אני עכשיו אסיים את זה, הבנתי את הפואנטה. כולם מבינים את הפואנטה, נכון? לא, ליאם, למה? זה היה נראה לי נכון. איך רואים שבר מנסה לפוצץ לי? אני מנסה לפוצץ את כולם. בר בבקשה לא. מי מנסה לפוצץ? מה? פיצצתי אותך בר. תתנהג יפה בבקשה. איך אפשר להתפוצץ מכזה דבר? מי זה המטומטם הזה? אני הייתי... ליאם לא, זה סטיקי! נו, אני מקווה שאני... נפלתי בים. טוב, אני אצליח. אתם יודעים שפעם אחת שעשיתי עם בר את המרוץ הזה, הוא פשוט עמד שמה ולא נתן לי לעבור? עם בר RPG? חורש בכלל מרוצים, אני מכיר את הכל. וואי, הגעתי לירוק, איזה טבעי. לא, אצלי רק אני לא מצליח את זה? בר עבר את זה? עברתי את זה. עבר. עברתי. עבר. וראיתי מיין שלי איתי. רק אני לא הצלחתי. גם אני לא הצלחתי, הלו, ליאם. לא שמתי שום מיינים, בסוף סתם לא שמתי, כי פחדתי שליאם יעבור עליהם. וואו. בר, בוא תעשה איתנו את הוול רייד. תסיים את הזה. איתי, אתה רוצה להפוך את ההרצאה?
והמרוץ השני, מקווה שתהנו. בר. לא, תזכרו, פדידה בר, פדידה בר. ליאם. מה? כאילו, נראה לי אני וליאם היחידים שעוד... אתה בתוך המרוץ? טוב, מי עשה את זה? לא, אני מקום ראשון! אני מקום שני. אני מקום ראשון! ליאם. מה? זוז מפה, זוז, רגע, תן לי להרוג אותך. לי המקום מקום אותי. ראשון והתחלתי אחרי כולם, הייתי בטלפון. מקום שני. איזה אפסים. אתה כבר לא מקום שני בר. כן. יש פה וולרייט איתי? לא יודע. אני רוצה וולרייט. אני יודע שמישהו הולך למות פה. יש פה וולרייט! לא! אני מקום ראשון! נפלתי! ליאם! אך, נפלתי! בוולרייט, איזה עצבים! זה הוולרייד הכי קלה שיש בעולם. לא, לא, נפלתי וחלקתי. די, די להיכנס בי! קריבו! די, קריבו, איזה מלוכלך אתה. אני עכשיו מתחילה. קריבו, אתה משחק מלוכלך. לא אכפת לי. תמיד אומר אותה. די אבל, תפסיקו לפוצץ לי. איך זה אני לא פגע רוצה- בבר? איך... לא! אי אפשר לעבור את הדרך לזה אפילו. אתם רק מפוצצים אותי. תעצרו את קריבו. טוב, יולה. זהו. החלקתי. קריבו מצליח, הוא הצליח. הוא לא הצליח. איך הצלחתי? לא הצלחת. יא! הייתי כבר בספירלה השנייה. איתי, פאק, תסכים. זוז, לא, עזוב אותה, זוז. לא, אני לא מצליח לעלות על הרמפה, איזה עצבים. קריבו, אני עכשיו רק פתט. לא, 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 תפטרו לי, בבקשה, סליחה. נו. אללהו אכבר. לא, לא אותי. סליחה. אללהו אכבר. קריבו מנסה לפוצץ אותנו, ליאם. אין, אלמני המכונית. what the fuck? אתם עושים את זה בפרסט פרסון? לא. לא, לא מצליח את זה. אני לא מצליח. אתה ניוב. לא אני. וואי, הגעתי עד לסוף. אבל... זורק את זה. איתה, הצלחת? ליאם! בר, הצלחת את זה? לא הצלחתי את זה והייתי בסוף, אוף. תעצרו את בר, תעצרו את קריבו שלא עבור. כולם כבר היו בסוף, קריבו. גם אני מגיע לסוף. אפילו אני. ליאם, סתם את ים, המים. אני רואה את המיילים. אני לא אתפוצץ. לא התפוצצתי, ליאם. לא מאמין, נפלתי. לא מגיע לך לכלום. בר לא מגיע מקום ראשון. כל פעם מפוצץ. וואי, החלקתי בסוף. לא ליד... לא בסוף, באמצע, ליד ליאם. הייתי. כן, מה הבאת זנטון? מה אתה משוגע? ליאם! לא, ליאם! ליאם, איפה אותי? לא קופץ אותי על הדרך. איתה, העברתי את זה. זרקתי לך סטיקי בום, דחפתי אותך, ואיפה נתתי אותך? באוויר. איתה, הצלחת? כן. ונפלתי למטה, וואי, לבר כל כך לא מגיע מקום ראשון. מה, שתיכם הצלחתם? וואי, איתי, כמה סטיקי, המציק. כמה הלכת? זה איזה מזל. אני עדיין יכול לקחת את זה. קריבו ואיתה הצלחתם? כן. תעשו את זה בפרסט פרסון, ליאם. עושים. לא, אני אעשה את זה בלא בפרסט פרסון. עכשיו, כן. אתה לא יכול בפרספרסון, אתה יותר מדי יותר מדי, מה? אפס. נכון. למה? אני טוב בזה. לא, אתה לא. בוולרייט. לא בוולרייט, אני רציתי, כאילו. אם אני נגיד מצטער, הופה. הצלחת את זה? טוב, אני אם אני אומר הופה. לא, איתך בלי אייץ'. זהו.
בר מת כל המרוצים. וואי, פדידה בבקשה אל תעקור. אוי, לא, זה פוצץ אותי. אני עושה שואה גרעינית על בר. אני מצטער. ליאם, אתה עברת את זה? כן, הוא עבר. כן, אבל הייתי צריך... אז תיזהר, שמתי מיינים, תיזהר על הרצפה, שמתי מיינים. לא האמנתי שמישהו מכם יעבור את זה חוץ ממני ומבר. על זה? כן, שמת על זה. הנה, לא, בליאם לא, בך כן. מי הצליח את זה עוד פעם? אם בר מצליח את זה עוד פעם, ליאם, שים לו מיינים. הצליח את זה עוד פעם. הוא הצליח את... מה קנית תקוף? בואי תעצור. תוותרו לי, לא. הוא הצליח את זה פעם ראשונה? לא הצלחת את זה בר. איפה אתה מת? בר, אם תצליח, אז בכיף שלך תעבור. אני רואה את ליבו עכשיו על הרמפה. פה לידי. אני הצלחתי. הוא מושיט. אני מצליח. איתי. אתה לוקח גם לשם. אתה לוקח גם לשם. לשם. לא? מה לא? אני מקום ראשון, ליאם, אל תשים מיינים. תבדוק כמה אני. די, זה שעה עד וחצי. לא התחלתי לפי השיחה. לא, לפי ה... אנחנו מדעים 9. ליאם, שמת מיינים, נכון? לא. איתי! לא, איתי, לא. זה היה המייל שלי. איתי, לבדם. כן, מהיסוד שלי. ליאם, לא שמת מיינים, נכון? שעה. סבבה, אז גם אתה שם. עוד מעט תן לי עכשיו עוד קצת.